האצבע שלך כל הזמן צריכה להיות פה, על המינוס הזה. לא חצית להשווה. תמשיך, את רואה? אחרת כל פעם יהיה לך סרט, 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 סרט. ככה זזה למקום אחר, תמשיך על זה שוב. נכון? כן. שוק המקום אחר ככה. לאט לאט, וכל הזמן התמונה לא רואה את זה, נכון? היי לימור, מה נשמע? היי, בסדר. יפה מאוד. ככה זה לא ככה גם פה גם ככה. תדעי, מהצד זה הכי מצחיק. צריך גם תחת גם בגלל. הגס באפתה. הגס באפתה. איזה מצחיק שנייה. מורון תראה ככה בהיריון. בעלך יברח לך. ככה היא תראה, מה את חושבת? מה זה לחש? Well, since it's my last night in town, can I pretend you didn't just say that and stress that's fine? היי בוטל. Well, can you at least point me in the direction of the תתביישי לך לקום על נגד אנשים בעיניים. אמרו לה שכן בסוף שבוע לפני אמא שלו. מה? למה את לא באת לבקר אותי כל החופש לא באת אפילו פעם? בגלל אמא. מה קשור אמא שלך? אוטובוס כי היינו אמורים לבוא באמצע השבוע ולא רצית. תבואי, רצית לבואי לבד. אמרת שתבואי לבד, אמרת שתשני פה, אמרת שתעזרי לי, קדחת. כל פעם לוקחת לי את... כי ליאור לא בא. לוקחת ספיר. ליאור לא פריצה כל הזמן. מה יש לך, מה יש לך? שתבוא תעזור לי בבוקר. מה לבוא לבד? אני נוסע בבוקר כל הזמן. אתה נוסע לאיפה? פעם לפה, פעם לפה. היא באה איתי, היא איתה. עכשיו בגלל שהיא לא באה, לוקחת ספיר. למה אתה צלם אבל? למה אתה צלם אבל? אבל ספיר עכשיו באילת, לא? חזרה, זהו. אתמול. כמה זמן? שבוע. איפה הלכה הפיליפינית חנדה? איך היא תיסע? יעלה לה 100 שקל. כמה הוא לוקח לה? לוקח לה 80 שקל? אם אני רוצה שלא ידלק. ככה תגידו שאתה מצלם. כי חייב אותו יום. את חייב לעשות שלך באותו יום של התמונה? ואני לא זוכרת. בטל. אוי. מה נשמע? תראי את הלשון שלך, מזכיר לי חתול. איזה חתול. חמדה? לך מה? לא, שואלת על לאן היא הולכת.